מצטרף אלינו עכשיו כתבנו איתמר אייכנר, שימרי היום עם ראש הממשלה נתניהו לוושינגטון. שלום איתמר. שלום, בוקר טוב. אז נתניהו אמר אתמול, חוזר על זה גם היום, זאת הזדמנות היסטורית, זה הנרטיב בעצם שאנחנו שומעים, וגנץ כבר אמרי וגם הוא מנסה לומר דברים בדרכו. נכון, ויש כאן בעצם איזה סוג של קרב על אוזנו של טראמפ. עצם זה שטראמפ הזמין את גנץ בנפרד, זה בהחלט מחווה גדולה מאוד לגנץ, הוא מעלה אותו לרמה של מנהיג עולמי, עשה בחוכמה גדולה גנץ שלא סירב להזמנה, והצליח לשחות פגישה נפרדת. איך הוא עשה את זה, איתמר? ממה שאני מבין, ההחלטה בכחול לבן הייתה בעצם חד משמעית לא נוסעים, והאמריקאים הבינו בעצם שזה מחרב להם את כל החגיגה, וממש בדקות האחרונות, הבית הלבן, באמצעות חתנו של הנשיא טראמפ, ג'ארד קושנר, מדברים עם גנץ, מנסים לשכנע אותו, ואז מדברים על הפשרה הזאת שהוא ייפגש בנפרד, ואז בעצם כל הטענה של גנץ שהוא לא רוצה להיות שוליית הקוסם, נעלמת כי הוא לא ליד נתניהו, הוא לא סטטיסט בהצגה, והוא מקבל את הכבוד שלו, והאמריקאים מקבלים בעצם אימוץ של שתי המפלגות הגדולות בישראל, של התוכנית של טראמפ. כן, איתמר, ואנחנו יודעים מה בדיוק צפו להיות בימים שני ושלישי, בפגישות האלה, מה אנחנו אמורים ללמוד על תוכנית המאה? תראי, דבר אחד, צריך לשים לב שהאמריקאים לא אמרו שהם רוצים להיפגש עם גנץ ונתניהו כדי לדון בתהליך השלום. הם לא אמרו חד משמעית שהם מציגים את תוכנית המאה, זאת אומרת, אולי להם, אבל לא בהכרח לפרסום פומבי, אז זה משהו שבהחלט עידון בפגישות. זה באמת שאלה מה יקרה, האם הם יפרסמו, בהתחלה טראמפ אגב צייץ, או סליחה, הוא אמר לכתבים שעוד הם יכולים לפרסם את זה לפני הפגישה, אבל זה כנראה כבר לא יקרה. אנחנו יודעים שביום שני בבוקר גנץ ייפגש עם הנשיא טראמפ, לאחר מכן ראש הממשלה נתניהו, לנתניהו צפויה פגישה נוספת ביום שלישי. אני חושב שהאמריקאים יראו איך באמת זה מסתדר. יש נקודה, למשל נתניהו מדבר באמת על אותה הזדמנות היסטורית ורומז בעצם שהוא מנסה להביא את מהלך הסיפוח עוד לפני הבחירות, אבל בעצם אם בוחנים את המידע שיצא עד כה והוא מידע חלקי, אז האמריקאים נותנים לפלסטינים איזשהו זמן הכנה ולא רוצים להתחיל ביישום מיידי, כך שאני מתקשה להאמין שהאמריקאים יסכימו מיד למהלך סיפוח ישראלי, הם יבקשו להמתין, לתת איזשהו צ'אנס לפלסטינים, כן. למרות שברור לכולם שבסופו של דבר הפלסטינים ידחו את זה, אבל זה שקוף מדי שכבר עוד שבוע, שבועיים נראה מהלך בכנסת של סיפוח, זה נראה לי פנטזיה מדי בשביל שנתניהו, בשביל שזה יקרה. טוב, מצד שני גם לא ראינו את הפגישה הזאת מגיעה לפתחנו, והנה זה קורה, אז נמתין ונראה. כתבנו המדיני, תמר אייכנר, אתה כמובן תצטרף אלינו בימים הקרובים לדיווחים מוושינגטון. תודה רבה. תודה.